ברח. גטרק, פום, כפום. עכשיו אנחנו לא יכולים להגיע אליו. איפה השני? כן, זה מה שאמרתי. נראה לי השני בא אלינו. אני מחפש אותו, הוא לא פה אפילו. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא. הוא בא? הנה הוא. אבל אני מעדיף לא להילחם איתו על גשר כזה. לא, הוא לא בא, הוא לא בא. הנה, גרמתי לו לחזור. אוקיי, יש לי לבה אם צריך, עוד חצים. קח, דפל. יש לי 8. יש לי 14. נו, יאב, איזה פספוס מסריח. מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא האקר. זה לא טריפיל. צריך או שנקבל את הדבר הזה שהוא... מה, זה רצית בו? חשבתי נפלה. תן לי בו אם יש עוד אחת. אין לי עוד אחת. אחת, כמובן. איזי. איפי. איפי. עוד איפי. אני הולך ללא האקר, אתה הולך להאקר. מה נראה לך? נכון, לי יש... איפה הוא? תלך להאקר, תגיד לי איפה הוא. אני הלכתי ללא האקר. וואי, זה להגים. יש לי FPS לייק כשאני מסתכל לכיוון הזה. כי יש שם את הספאונרס האלה שלהם. כי יש להם את הקייג' הגיי הזה. הוא 9 איש. אוקר הגיע מאחוריי! אני בא. וואו, נייס פליי. צילמת? איזי ון. what the hell? אני הלך! למה הלכתי? הוא עף אליך אור? איזי פליי. פרו פליי. אבל האיפי, היה לי פייל באיפי, הייתי יכול להרוג אחד מהאקרים.